אז איך אמרת שקוראים לך? שומע? רציתי לשאול אותך משהו. איך אמרת שקוראים לך? אתה פאקינג מביא לי וייב, מה, אתה לא יודע את השם שלי? תגיד אחי, איך אמרת שקוראים לך? השם שלי? הלך לאיבוד. תגיד אחי, איך אמרת שקוראים לך? נהלה. תגיד אחי, איך קוראים לך? אגיד לך כזה דבר. לגבי השם שלי, בוא נשאיר את זה פתוח. לגבי איך קוראים לי, שאלה ארוכה. You can call me Sasson right now, אבל נשאר בינינו. מה? מי זה? אני לא התקשרתי אליך. מתי? הטלפון היה פה, מה אתה מזיין את השכל? פאקינג מאחיר את האווירה? כן. אני פה. מה אתה רוצה? טוב, יוני דרור מגיע. אידיוט הזה. חרמות פה? אתה בבית החזרה? לא מבין לדבר איתך. כן. זה נראה לי שהיה כיף. אף אחד שלא ידבר איתו פה. אם מישהו מדבר איתו, מחליף אותו מילה מקבל תפירה. אצלנו בהוסטל המדיניות שלנו היא קודם כל סובלנות כלפי הילדים. אנחנו משתדלים להעסיק אותם כמה שיותר, שלא יצאו לרחוב, אז אנחנו נותנים להם פעילויות של סדנאות, הם יכולים לצייר. יש לנו כאן המון כלי נגינה, אותנטיים ולאו דווקא. אנחנו משתפים אותם פעילויות מוזיקליות, כמו שאמרתי, חושפים אותם, יש לנו סדנת וידאו ארט שאנחנו עושים כאן. השאיפה היא לחשוף את הילדים הללו, הילדים, איך נקרא להם, המאוד מוכשרים אך מאותגרים מבחינת ההובי שלהם. אנחנו רוצים לחשוף אותם לדברים שלהם. זה ילדים שנפלטו מן המסגרת, ואנחנו רוצים להחזיר אותם בדרכנו שלנו, בדרך הלאו דווקא קונבנציונלית, אל התלם. יש פה ענת זקי, סלימה אל-מגריבי. ويفرق ويا ويل
يا وين تشتت